אני הבאתי פה תוכן שאני מאוד רוצה שתיקחו לחיים שלכם. כי לצערי היום זה קורה בין שותפים, זה קורה בין חברים, זה קורה בין בעל ואישה, זה קורה בין חם חמה וחתנים קלות, ששוכחים את כל הטובות שעשו לפני. נכון, לפעמים מגיעים מצב לא מסתדרים. לא כולם מסתדרים לנצח נצחים, לא כולם נולדו מושלמים, או להשלים אחד את השני עד שמתים. אז קרה משהו באמצע שהתקלקל, נהרס. לא צריך לשכוח את הטוב שהיה לפני. כי לא משנה מה קרה. כפוי טובה זה הגדרה אחת ברורה. כפוי טובה זה עשו לך טוב לא משנה מתי. והחזרת אחרי גם 70 שנה רע, אתה כפוי טובה. וכפוי טובה לא יוצא רע מהבית שלו. ואני מכיר בתים של נשים, התחתית של הפח השפעה בדור הזה, שהיו צריכים לקחת לבית והוא נתן לה כסף. היו צריכים לקחת לה את הסטד, להוציא אותה, לזרוק אותה מהבית, והוא נתן להם כסף. ולא היה למה לאכול בשבת, והוא נתן להם כסף. ולא היה למה לאכול בחגים, והוא נתן להם כסף. והוא בעצמו כבר נשאר בלי, והוא שמע שלהם אין, את האחרון שהיה לו נתן להם. ושהייתה צריכה עצה טלפונית, הוא נתן להם. ושהייתה צריכה עזרה, הוא נתן להם. ושהיא רצתה להתאבד, הוא הציל אותה. ושהלכה השתקרה, הוא דיבר איתה. ושהלכה עשתה שטויות וכמעט בגדה בבעלה, הוא דיבר איתה וביקש ממנה, ונתחנן אליה, אל תעשי את זה. והיה שם בשבילה לא שנה, לא שנתיים, 3 שנים, אפילו 4 שנים. כל רגע, כל שעה, תמיד. חיזוק לנפש, חיזוק לנשמה, חיזוק בכיס, חסר לך אני אשלים, את צריכה עזרה אני פה, צריך טובה אני כאן. ופעם אחת שעה משהו נראה לה לא כמו שהיא רוצה שיקרה בחיים. או שמשהו היה נראה לה שהוא לא נכון עשה אותו אחד. הלכה פתחה את הפה עליו ופתחה וגמרה אותו. או לפחות ניסתה. אי אפשר להצליח לגמור אדם טוב. אפשר לנסות לחלך עליו, לחלך אותו, לשבור אותו, לרמוס אותו. אפשר לנסות להכפיש אותו, אבל אמת יש רק אחת. את מי שניסית להוריד ולהפיל, הקדוש ברוך הוא לעולם לא ייתן שזה יקרה. אבל מי שניסה להפיל, להכפיש והיה כפוי טובה, הוא ייגמר, הוא יישבר, הוא יסתיים. וכל יום שהוא יחיה, יהיה גרוע הרבה יותר. כי כפוי טובה, מחזירה אתך הטובה, לא תמוש רע מביתו. וכל מי שקשור אליה שיחזיר רע על הטוב שהיא קיבלה. כל אחד בחיים, תזכרו את זה. התורה שלנו תורת אמת. מה כתוב באמת? מי שמזלזל בדברי התורה, מזלזל באמת של התורה. בעצמו מזלזל. ואת עצמו מסבך. ומסתבך. לצערי מגיע בסוף להבנה. רק לצערי שזה מאוחר הוא מתחיל להבין ולקלוט. דבר אחד תזכרו, אבן יהודה. עשו לכם טוב, אתם חייבים. לכן משה רבנו פחד מטובות. משה רבנו פחד מטובות. פחד, אל תעשה לי טובה. אל תעשה לי טובה. אל תעשה לי טובה. למה? אני אחייב לך כל החיים שלי. כי שונא מתנות, יחיה. מי שלא מקבל מתנות, יכול לחיות. יכול להגיד מה שהוא רוצה. יכול לעשות מה שבא לו. ברגע שקיבלת מתנה, אתה חייב. אתה כבר לא יכול לחיות כמו שאתה רוצה. אתה כבר חייב. איך לא מתביישים? אין לו. בקש עזרה, מקבל. מציל אותו, נותן לו, עושה לו. עושה בשבילו. זהו, הוא עכשיו עלה, הסתדר, השתבח שמולד. זהו, הוא שכח מהרע שהיה לו, מהצרה שהייתה לו. אומרת הגמרא, אין בעיה שתשכח מהצרה שהייתה לך. אין בעיה שתשכח מהרע שהיה לך. אין בעיה שתשכח מהצער שהיית בו. רק אל תשכח מי הוציא אותך ממנו. אם אותו תשכח, אני אשכח גם עדים ממך. פעם בא שתיפול, אין מי שירים אותך. בטח לא אותו אחד פרייר, שבטח לא יהיה פרייר, בטח לא אני שישלח את הפרייר החדש. כי אתה כפוי טובה. כפוי טובה. והיום זה קורה בין שותפים, שאכלו ביחד מאותה צלחת, שסיפרו סודות אחד לשני, שהיו חברים אחד עם השני, שעזרו אחד לשני, שתמכו אחד בשני. אז הייתה אי הבנה, משהו לא יודע, לא הסתדר. זהו, מלחמת עולם. מכפיש אותו, מכפיש אותו, מקלל אותו, מוציא עליו, יוצא עליו, מלשין עליו, מוציא אותו, מוכר אותו, שובר אותו. מי מרוויח? אף אחד. אבל יש מפסיד אחד העיקרי ביותר. זה שעשו לו טוב, והוא ישיב על זה רע. אז זה אומר הקדוש ברוך הוא, רע לא יצא ממנו. לא מהבית שלו, לא מהילדים שלו. משום מקום שהוא ידרך, טוב לא יצא משם. כי הוא כפוי טובה.
אל תשכחו לעולם מי עשה לכם טוב. אף פעם. אף פעם, אבן יהודה. אף פעם אל תשכחו.